אני אומר לך, אתה פשוט, אתה משגע אותי, אני אוהב אותך. אני רוצה לעזור לך, ואתה לא נותן לי, אתה כל הזמן מבחבש לי בתוך איזה כאב. ארז! מה? ליה ואני אחים. זה מה שקורה אם אתה עוזב אותי. מה זה? אם אתה עוזב אותי, שאול, התיאטרון יהפוך להיות שלי ושל אודי. מה שאני צריכה לעשות זה רק לחתום על המסמכים האלה. אתה עדיין רוצה לעזוב אותי, שאול ברגר? מה זה הקשקוש הזה? עורך הדין של אודי ושלי עבד הרבה זמן על הקשקוש הזה. אני מציעה שתקרא את זה טוב טוב. הסכם ביני ובין אודי. אנחנו מאחדים את האחוזים שלנו בתיאטרון. אודי כבר חתם ואני... איזה אחוזים יש לך בתיאטרון? 25%, שאול. אתה ואני מתחלקים ב50% שלנו חצי-חצי. אודי מביא את ה50% שלו, אני מביאה את ה25% שלי, וביחד יש לנו רוב להעיף אותך מכאן. להעיף אותי? אולי לא להעיף אותך פיזית, אבל בוא נגיד שלא תהיה לך מילה יותר בתיאטרון הזה. את לא תעשי דבר כזה, נירה. איך זה יכול להיות? זה אפילו לא חוקי. זה חוקי לחלוטין, אני בדקתי את זה לפני ולפנים. אם אתה עוזב אותי, אני חותמת על המסמך הזה, וברגע שאני חותמת עליו, אין לך מה לעשות כאן יותר. אנחנו נזמן אותך לישיבת בעלי המניות, שאודי ואני ננהל, וזהו זה. השמש הזוהרת שעולה מן ההרים תחת ענני עופרת ברגעים של ייאוש עצובים החיים משחק החיים הוא קשה ופרוע מחפשים אהבה משחק החיים הוא כמו תעתוע שתמיד נעלם אל הרגע הבא הוא מותיר כיסופים אל האור הזרוע אל האור הגנוז שקוראים לו תקווה שקוראים לו תקווה את מאיימת עליי? לי אין מה לעשות בתיאטרון שלי? תגידי, אין איזה קרקעית לרוע שנשפך ממך? זה לא רוע, את בן אדם בלי רגשות. את אומרת שאת תקחי לי את התיאטרון שלי? שאול, אני מציעה שתרגע לפני שתחטוף לי פה התקף לב. אין איזה גבול לשפלות שלך. אני מסתכל עלייך, אני מתמלא גועל נפש. מה חשבת לעצמך? אני בניתי איתך את התיאטרון כדי שאתה תעיף אותי מכאן עכשיו? אני מעיף אותך כי את שטן. את קושרת עם אודי נגדי. עם אודי? נגדי לעזאזל. אני לא שטן ותפסיק עם המנטרה הזאת. בסך הכל אני עשיתי טעות לפני 25 שנה.
טעות אחת, כשהייתי ילדה טיפשה ומאוהבת. אתה לא יכול לזרוק אותי אחרי כל השנים האלה בגלל איזה שטות שקרתה לפני 20 שנה. נירה, את פשוט לא מבינה, לא מבינה כלום. אני מבינה שבגלל איזו אישה מתחסדת לפני כל כך הרבה שנים, אתה מוכן לזרוק את החיים שלך, שלי ושל הילדות שלנו. כל השנים אתה ואני היינו ביחד, שאול. ביחד. אין לזה משמעות בעיניך? את ואני אף פעם לא היינו ביחד. סליחה? זה הכל היה אשליה. הייתה לי בחורה אחת. קראו לה מיכל. והיא נעלמה. ומאותו יום לא היה רגע שלא חשבתי עליה. ואת אשמה בזה. אז אל תתעממי לי עכשיו. את ידעת מההתחלה שהלב שלי שייך לה. את ואני, אנחנו בסך הכל היינו צוות עבודה. טוב, אם ככה זה פשוט מאוד. אם אתה מוותר עליי, אתה מוותר על התיאטרון. את באמת רוצה להמשיך לחיות איתי? ככה? אחרי כל מה שגילינו אחד על השני. כן. סליחה? כן. ליה ואני, אנחנו אחים. מה זאת אומרת, אחים? אחים. מאותו אבא. אתה מוכן להפסיק עם השטויות האלה? אני מנסה להסביר לך משהו על המקצוע. ארז. מה? שאול ברגר זה אבא שלי. ירון, אבא שלך מת עוד לפני שנולדת. לא. אבא שלי לא מת, זה סתם משהו שאמא שלי מכרה לי. אבא שלי זה שאול. מה? אבל למה שאמא שלך... מה פתאום, ירון? עכשיו אתה מבין למה אני זומבי כבר שבוע? לא, אני לא מבין. לא, אני לא מבין. אמא שלי ושאול נפגשו לפני 25 שנים, בתיאטרון. היה להם רומן. מה? כן. היא נכנסה ממנו להיריון וברחה לו, בלי לספר לו. מהרגע שנולדתי המציאה לי איזה אבא דמיוני, גיבור מלחמה שנהרג. איך היא הייתה מסוגלת? אני לא יודע. מה שאני כן יודע זה שאני הייתי במיטה עם ליה. עם אחותי. אני שכבתי עם אחותי ארז. אני יודע. זה גול, איזה גול. ארז, מספיק. גם ככה זה גרוע, גם בלי כל ה... סליחה, זה פשוט אני פשוט לא מעכל את זה, זה לא נתפס לי, סליחה. ליה, יודעת מזה? לא הייתי מסוגל להכאיב לה, לא יכולתי להכאיב לה כמו שכואב לי. אבל מה אני עושה? מה אני עושה עכשיו, ארז? מה אני עושה? אין לך מה לעשות, אתה פשוט לא עושה כלום, אתה פשוט... תראה, זה לא אשמתך, אתה לא ידעת. זה מין גורל כזה. גורל מחורבן כזה. כן. אתה פשוט צריך לעזוב את זה בצד ולשכוח את זה כמה שיותר מהר, פשוט להמשיך הלאה. זה בדיוק מה שאני צריך לעשות. בדיוק, ואנחנו פשוט נתחיל לצאת, נתחיל לבלות, כמו פעם, אתה יודע, בלי לחשוב יותר מדי, ואתה תראה, אתה טיק טק תשכח מזה. הרבה יותר ממה שאתה חושב. אני לא יודע. תסמוך עליי, ירון, תסמוך עליי. זה לא שאתה וליה הייתם אחים שגדלו באותו בית או משהו כזה, זה לא עד כדי כך אסון. אתה תשכח מזה טיק טק. טיק טק תחזור לחיים שלך. אני מבטיח לך. לא בטוח שאני יכול להמשיך בחיים שלי בלי... בלי מה? בלי ליה. אני אוהב אותה ארז, אני לא חושב שאני יכול לחיות בלעדיה. את צוחקת עליי. את רוצה להמשיך לבלות את שארית חייך עם בן אדם שמרגיש כלפייך בוז, שנאה, תיעוף, זה מה שאת רוצה. אני אוהבת אותך. נירה, את לא אוהבת אותי. אם היית אוהבת אותי, היית נותנת לי ללכת לאן שהלב שלי רוצה. מי אמר שלתת ללכת זה אהבה? אולי בשירים זה נשמע טוב, אבל אני לא איזה דמות קיצ'ית מתוך שיר. אני בן אדם קיבינימט.
אני אישה שמתפוצצת מאהבה אליך, ואני לא רוצה לתת לך ללכת ממני. אני לא יודע אם לצחוק או לבכות, נירה. באמת, את רוצה לחיות את החיים שלך בלי אהבה אמיתית? אני לא יכול לתת לך את מה שאת מצפה ממני. אתה תיתן לי אהבה. עכשיו זה נראה לך, עם כל מה שאתה מרגיש, השנאה והבוז. אבל אנחנו נצא מזה. אל תצחק לי בפרצוף. פשוט... 25 שנה, אתה ואני, אנחנו נלחמים ביחד. אנחנו התגברנו על כל המכשולים ועל כל המשברים שהיו לנו, אז אל תצחק לי בפרצוף. אני יודעת שגם על זה אנחנו נתגבר. אני יודעת את זה. כן, אבל הפעם אני לא רוצה להתגבר. נירה, אני יודע שזה כואב, אבל את לא יכולה לאכול את העוגה וגם להשאיר אותה שלמה, באמת. 25 שנה גנבת אותי מהאישה האמיתית שלי. גנבת לי את הבן שלי, יש לי בן! ובת. ממני יש לך אותה. נכון. באמת, את גנבת אותה גם מאח שלה. חשבת על זה? ליה יודעת שירון אח שלה? לא, ואסור שהיא תדע את הפרמיירה. נירה, אני מתחנן לפנייך, זה כבר לא ביני ובינך. אסור שהיא תדע את זה. זה יהרוס אותה. היא לא צריכה לפני הפרמיירה אסונות על הראש. בסדר, אני מבטיחה שאני לא אגיד לה. תודה. אתה רואה, אנחנו יכולים להסתדר. אל תסיק עם זה מסקנות. שאול, אני ואתה, אנחנו אימפריה. אנחנו כבר הגשמנו את כל החלומות שלנו, יש לנו מפעל משותף. הילדות שלנו, התיאטרון שלנו. אתה ואני, אנחנו כבר בן אדם אחד, יש לנו אפילו את אותו דם. אני מתחננת, אל תכריח אותי לחתום על המסמך הזה. אל תגרום לי לקחת את התיאטרון. נירה. ואל תענה לי. תחשוב על זה. קח את הזמן, שום דבר לא בוער. רק תבטיח לי שתחשוב על זה. איזה באסה. כן. מה באסה? שזה, נו, שלא הייתה הצגה. כן, נכון. מעניין מה קרה לירון. סגנה ליה? כן. נראתה ממש שבורה. אבל גם רותם מסכנה. כל כך התרגשה לקראת הגנרלית. דיברה על זה כל הזמן. מתי? כל הזמן. כשקניתי את השמלה, הרי היינו יום שלם בקניון ביחד. וואלה, נכון. איזה כיף לך. לכן? כיף. נראה לך שזה רציני בינה לבין שחר? לא יודע, לא ממש הסתכלתי עליהם. גם אני לא. אבל בעיקרון לא נראה לי שזה יחזיק ביניהם. הוא סתם, הוא רדוד, די דביל, הוא מין מאצ'ו כזה, הוא לא בשבילה. נכון. מה השעה? לא יודע. מה בא לך לעשות? כלום. גם לי. אתה מרגיש את זה? את מה? את ההרגשה הזאת. מין ריקנות כזאת. זיו? מה? זהו זה? זה נגמר? אני לא יודע, זה נגמר.
אני חושב שכן. למה זה קרה לנו? לא יודע. גם כל הזמן אני שואל את עצמי למה זה נגמר כל כך מהר, אבל... אולי התחתנו מהר מדי? התחתנו מהסיבות הלא נכונות. כן. עצוב לי. כן, גם לי עצוב. אז מה עכשיו אתה חושב שאנחנו צריכים? אני חושב שזה הדבר הכי טוב שאנחנו יכולים לעשות בשבילנו. לגמור את זה יפה. אתה שלם עם זה? אני חושב שכן. ואת? כן. זה מעציב אותי נורא, אבל כן. תגיד לי, אתה מוכן להסביר לי מה קורה כאן היום? מה זה, הבת שלך יורדת מהפסים והחליטה לקחת את כולנו יחד איתה? תעשה לי טובה. נו, מה זה? תסביר לי, מה זאת החובבנות הזאת? ככה פתאום שחקן ראשי לא מתחשק לו להגיע? זה לא ככה ולא פתאום, יש כאן נסיבות מורכבות. את הקהל שלנו לא מעניינות שום נסיבות מורכבות, גם לא את העיתונאים שם. ככה אתה מנהל את התיאטרון, אה? אחר כך אתה מתפלא שאנחנו בגירעונות. אודי, זה לא קשור לניהול שלי. זה קשור ישירות לניהול האימפוטנטי הזה שלך. בגלל הניהול הזה הם ככה מרשים לעצמם. טוב, גמרת? אתה יכול לחזור למערה שלך. אין שום בעיה, שום בעיה. רק בדרך למערה תדע לך שאני מקפיץ שחקן חדש. אתה לא מקפיץ ולא שום דבר. אתה תקשיב לי. הפרמיירה הזאת תתקיים בעוד שבוע. אנחנו מושקעים בהצגה הזאת עד מעל לראש. אודי, מספיק עם הפאניקה, זה לא מוביל אותנו לשום דבר. מספיק עם הפאניקה, אה? לא, תראה אותך. יושב על התחת ולא עושה כלום, כאילו כל העיתונים של מחר לא יהיו מלאים בפשלות של הבת שלך. עכשיו אני מוציא ידיעה לעיתון שיש לנו רומאו חדש, עכשיו. אתה לא מוציא שום ידיעה. אנחנו נחכה כמה ימים. כן? נחכה כמה ימים? למה בדיוק נחכה? אני מאמין שירון יחזור לעצמו. אוקיי. אתה יודע מה? אני נותן לך עד מחר. אם עד מחר הוא לא חוזר לעצמו, אני מקפיץ שחקן חדש. אל תעצבן אותי. מי שמקבל כאן את ההחלטות האמנותיות זה אני. לא אתה, אתה שומע? לא אתה! אז זהו, שדווקא לא. רק מתוך נימוס באתי להודיע לך מה אני מתכנן. רק בגלל שאני נחמד. סליחה? אשתך לא עדכנה אותך, שאול. אתה לא מחליט פה על שום דבר. אודי, היא לא תחתום על הדבר הזה, אתה מבין? זה לא יקרה. היא בחיים לא תחתום על זה, זה לא יקרה. זה קורה, שאול. זה קורה? תפנים את זה, מתוק. אתה כבר לא מחליט פה על כלום. על שום דבר. לא, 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 אתה לא אוהב אותה. ארז, אני אוהב אותה, אני אוהב את ליה, כמו שבחיים שלי ירון, תקשיב לי, היא אחות שלך. היא אחות שלך, אתה צריך לברוח ממנה כמו מאש. אני לא מבין אותך. גם אני לא מבין את עצמי. אני כל כך מתגעגע אליה. תפתח טוב טוב את האוזניים ותקשיב לי. מה שקרה, קרה. אבל עכשיו אתה חייב לשכוח את זה. אין לך ברירה. אתה חייב לשכוח את זה. איך? איך אני יכול לשכוח את הדבר הכי מתוק, הכי מדהים, הכי יקר בעולם? איך? ירון, אתה ממשיך הלאה. הבנת אותי? אתה ממשיך הלאה. אין יותר ליה. מהיום אתה מתייחס אליה כאילו היא עוד איזה אחת מהבחורות שהיית איתן. הבנת אותי? אבל אני אוהב אותה, ארז. אני אוהב אותה, אני אוהב אותה. אני אמרתי לך לא להגיד את זה, נכון? אתה עושה לעצמך שטיפות מוח, ירון. ומה עם כל מה שאני מרגיש? תעלים את הרגשות האלה. תעלים את הרגשות האלה. ירון, אתה מכיר אותי, אני בחיים לא הייתי אומר לך ללכת נגד הרגשות שלך, אבל הפעם אין לך ברירה. תדחיק, תכחיש, תתעלם. עד שזה יעבור. אני לא יכול.
אני פשוט לא יכול, ארז. הלב שלי קרוע. אני כל כך... אני רוצה אותה. אני רוצה לגעת בה, אני רוצה לנשק אותה. אני מבין אותך. אתה חייב לעשות סוויץ'. במוח. אתה בוחר את מי לאהוב, ירון. תסתכל לי בעיניים. נו. אתה בוחר את מי לאהוב. אתה בוחר את מי לאהוב. זה גם מה שאני חשבתי. כשפגשתי את ליה. אני אמרתי לך להזכיר את השם שלה. תראה, בוא נעשה עסק, בסדר? אתה לא מזכיר יותר את השם שלה. וכל פעם שאתה חושב עליה, אתה אומר למחשבה הזאת, לכי מכאן מחשבה, את לא שלי. צי. בסדר? המוח זה קופסה, ירון. אל תיתן לו לשלוט בך. אתה בוחר על מי לחשוב ואת מי לאהוב, ירון. אתה. הבנת אותי? איפה החולצת בטן הצהובה שלי? איזו? טוב, יכבס כבר בבית. טוב. זהו. את צריכה עזרה? אני אקח מונית. שירני. מה זיו? את מעדיפה להישאר פה הלילה, אז את יכולה. לא, תודה. את בטוחה? מחר בבוקר זה יהיה פחות עצוב. בכל מקרה זה יהיה עצוב. נכון. אם גומרים את זה, אז עדיף לגמור את זה באמת. זה יהיה יותר קל לשנינו. צודקת. שירני, חכי רגע. שירני, אני בכל מקרה, אני פה בשבילך, כל דבר שתצטרכי אותי, הכל. טוב. ביי. ביי. שלום. מה עשיתי שזה מגיע לי? הכל מתפורר לי. הנישואים, האהבה, המשפחה, העבודה, כבר לא נשאר לי כלום. די, תירגעי, מתוקה שלי, תירגעי. למה הפסקתי עם הנשימות שאמרתי לך? טוב, נמשיך. את לוקחת אוויר, לשאוף דרך האף, להרגיש אותו נכנס לתוך הגוף, יורד למטה, מחזיקה אותו כמה שניות. אני עוזבת את ההצגה. ליה. די, החלטתי סופית. כבר הודעתי לכל העיתונאים. נו, אז מה אם הודעת להם? את תמיד יכולה. מזל שהודעתי להם, כי זה מה שהיה צריך לעשות. עם המזל שלי, גם ככה ההצגה תצא כישלון. אוי, ליה. מתוקה שלי, ההצגה הזאת, זה החיים שלך. את לא יכולה לוותר על זה עכשיו. אם את תוותרי על זה, את תשנאי את עצמך כל החיים. את לא מבינה שבלי ירון, בתור רומאו, זה הכל חסר משמעות. אין לו תחליף. אוי, תעשי לי טובה, איזה שטויות, אין לו תחליף. בתי הקברות מלאים בשחקנים שאין להם תחליף.
משוגעת. אני המשוגעת כאן? תסתכלי על עצמך. מפונקת קטנה. מה קרה? קצת קשה לך, אז את נשברת לי. אני לא מכירה אותך ככה, את יודעת? ליה שאני מכירה לא מוותרת ומבטלת, ונותנת לחיים לנצח אותה. ליה שאני מכירה היא פשוט מאלתרת ומסתדרת. היא לוקחת את הכאב ומשתמשת בו והופכת את ההצגה הזו לדבר הכי יפה שהיה לה בחיים. נכון. אוקיי. ממשיכים במדיטציה? לא, אני לא מסוגלת להתרכז עכשיו. אי אפשר סתם לפתוח בקלפים או משהו? לא, אי אפשר סתם לפתוח בקלפים או משהו, ליה. את צריכה שתהיה לך שאלה מדויקת, זה לא משחק. אבל יש לי שאלה. מאוד מדויקת. שבי. קחי, תעמדי. תשאלי את השאלה. למה ירון עזב אותי? תני לי. תבחרי קלף. מה? נו, מה את רואה? למה הוא עזב אותי? בגלל ההורים שלו? זהו זה. שלום גם לך. מה זהו זה? אני וזיו נפרדנו. לעולמים. חיי הנישואין שלי עברו מהעולם. איזה דרמה. לילה טוב. רגע, לאן זה? לישון. לא, אני צריך להגיד לך משהו, חכי שנייה. אבל אין לי כוח, כל מה שבא לי עכשיו זה להיכנס למיטה ולישון, נדבר מחר, טוב? אבל אני מנסה להגיד לך שאת לא יכולה להיכנס לחדר שלך ולישון, כי ירון נמצא שם. סליחה? ירון נמצא בחדר שלך. תגיד לי, אתה נפלת על השכל הקטן שלך? מה זה אמור להביע? שירן. תוציא אותו משם. תוציא אותו או שאני אוציא אותו. שלא תעיזי, הוא על הפנים. גם אני על הפנים. הנישואין שלי מתו הרגע. אז תשני אצלי, בסדר? תשני אצלי, אני ישן על הספה. למה הוא במצב כל כך גרוע? מה קרה לו? הוא פשוט בן אדם מסכן. למה? כי הוא בן אדם מקולל, בסדר? אני לא יכול לגלות לך יותר מזה כרגע. מה קרה לו? אני לא יכול לגלות לך, נו. אני בעצמי עוד לא עיכלתי את זה. אז מתי תגיד לי? בהזדמנות. מתי זה יוצא? לא אמרת שאת רוצה ללכת לישון? כן. לילה טוב. לילה טוב. וואו. מה קרה לך? מה קרה לך? מותק, תרגיעי, את אחותי. משיקת לילה טוב לפני שאני הולכת לישון. לא רוצה. לא רוצה, לא צריך. לילה טוב. לילה טוב. אני לא מבינה מה את אומרת. הקלף הזה מראה שהוא עזב אותך בגלל ההורים שלו. איזה הורים? ענבר, אין לו אבא בכלל. את בטוחה? ברור. אבא שלו נהרג לפני שהוא נולד, אמא שלו גידלה אותו לבד כל השנים האלה. נו, אז למה זה יצא? לא יודעת. את התרכזת כששאלת שאלה? את ממש חשבת על זה? כן. אולי הקלפים התכוונו לאמא שלו. את יודעת מה? זה מאוד הגיוני.
אם יש איזושהי סיבה הגיונית שהוא עזב אותי, זה בגלל האמא המוזרה שלו. הרי לא עבר אותי מההתחלה. כן, ענבר, אויש, בטח. הוא סיפר לה. שוב הוא לא הצליח לשמור על הפה שלו. מה זאת אומרת שוב? הוא הרי סיפר גם ליעל עלינו. אוף, יאללה, הוא כזה... ירי, שאת זוכרת שהיא הייתה אליי אנטי מההתחלה. כל פעם שהיא ראתה אותי, היא נכנסה ללחץ. וכשהיא תפסה אותנו מתנשקים, היא בכלל נכנסה להיסטריה. כן, לי, אני זוכרת הכל. אבל זה לא יכול להיות, הקלף הזה בוודאות מראה שזה בגלל ההורים. האמא שלו זה ההורים שלו. הוא סיפר לי שאמא שלו הייתה גם אמא וגם אבא בשבילו. לא נראה לי. אולי נפתח שוב, אולי טעיתי. ענבר, אני אומרת לך שזאת אמא שלו. זה ברור לי, אני לא צריכה את הקלפים בשביל זה. הוא סיפר לה, היא קיבלה חום והשתלטה לו על הנשמה. בסדר, אז בואי נפתח שוב, מה הבעיה? לפחות בשביל השקט הנפשי שלי. קחי, תערבבי. אבל תתרכזי לי, ממש להתרכז. תשאלי את השאלה. למה ירון עזב אותי? מה? לא, אני משתגעת, זה פשוט לא היום שלי. מה? אותו קלף שוב. את מבינה? או שאני ממש לא מחוברת, או שאני לא... או שזה פשוט ההורים שלו. בטח שאת מחוברת. פעמיים אותו קלף, זה מדהים. מה הסיכוי שיקרה דבר כזה? נכון. אני אומרת לך, לפי דעתי זאת אמא שלו. זה לא מקרה שיצא לנו פעמיים. תקשיבי, לא ברור לי מה קורה פה, אבל את חייבת ללכת לדבר עם ירון. למה? למה? כי יש פה משהו מאוד מסריח בפרשה הזאת. לא מוותרים על אהבה בגלל הורים. למה את כל הזמן אומרת הורים? אמא. אמא, אוקיי, אמא. אז היא כנראה הסיבה. אבל את צריכה ללכת אליו ולהסביר לו שאת שם בשבילו, ולמלא אותו באנרגיות חיוביות, ליה. ולהוציא אתכם מהכוח השחור הזה שאפף אתכם בגלל ההורים שלו. בסדר, אני אלך אליו. רק תפסיקי להגיד הורים כל הזמן. אני אומרת לך, אמא. אל תדאגי, אני אראה אותך משחקת בפרימיירה. אני מקווה שתהיה פרימיירה. שמעת מה שליה אמרה. טוב, נחיה ונראה. ממש מקסימה. למה? מה עשיתי? פשוט איך שאת לוקחת את זה, אני חושב שכל אחד אחר היה מתמוטט קצת או משהו כזה. מי זה? סתם, לא חשוב. שוב פעם את לא עונה? לא. מה התחלת להגיד? זה בעצם הייתה אמורה להיות ההופעה הראשונה שלך מול קהל, לא? כן. אז באמת, כל הכבוד. את מדהימה איך שאת לוקחת את זה ככה בקלות. לא כזאת מדהימה. לפנים אני די ארוסה. אבל כשאני חושבת על זה, שליה הגיעה למצב שהיא הייתה צריכה לבטל, וירון הגיע למצב שהוא לא יכול לשחק, נראה לי שהם קצת יותר מסכנים ממני. כואב לי עליהם יותר מאשר על עצמי. באמת. רותם. מה? בחורה מיוחדת. לא, אני באמת מתכוון לזה, אני ממש מוצאת חן בעיניי. אני שמחה ש... יש לך הרבה מעריצים, אה? זה כל הזמן אותו אחד. מי זה? סתם מישהו שעדיף שאני לא אהיה איתו בקשר עכשיו. זיו. למה את עצובה? לא, אני סתם עייפה מכל היום הזה. בוקר טוב, יעל. מה קרה? אמרתי בוקר טוב.
כן, שמתי לב, אבל חשבתי שאת לא מדברת איתי. חשבתי שאוי ואבוי לי אם אני אתקרב אלייך. בסדר, בסדר, איזה זיכרון יש לך פתאום. בסך הכל קצת כעסתי, אבל אנחנו חברות. את אפילו היית חברה טובה שלי. מאוד מוזר לי מה שקורה כאן. תראי, יעל, אין לי הרבה חברים עכשיו. אני ממש צריכה אותך. כן, גם אני הייתי צריכה אותך. רק שאת נפנפת אותי כמו איזה ברחש. אני מבקשת סליחה. באמת, זה לא רק בגלל שאני כל כך צריכה אותך. אני באמת מצטערת על איך שהתנהגתי אלייך. טוב. אני סולחת. אוי, שהתגעגעתי אלייך. גם אני. אחי, בואי. אז איך את עכשיו? מה קרה? אין לי כוח לדבר על זה. האמת היא, באתי לבדוק אם יש חזרות, אבל עלו אחרי, כי אני לא מבינה את זה. יעל. מה? אני וזיו נפרדנו. זה נגמר. מה? למה? מה קרה? את נשבעת לי שזה לא יוצא ממך. כן. אל תגידי סתם כן, יעל, תשבי, זה סוד. ממש סוד אינטימי. שירן, אני נשבעת, תספרי לי, למה נפרדתם? אני חושבת שאני מאוהבת במישהו אחר. יותר נכון במישהי אחרת. תודה שהסכמת לקבל אותי. מה זה הריח הזה? ריח טוב. כלום, זה הבושם הרגיל שלי. בוא, שב, קובי. אני הרגשתי צורך לדבר עם מישהו, בייחוד אחרי שעזרת לי אתמול. בדיוק בשביל זה אני כאן. אז איך זה הולך שאני אתחיל? פשוט תתחיל, אין כאן חוקים. איך עזרתי לך אתמול? את זוכרת שאמרתי לך אתמול שאני אוהב את ריקי ואני מתגעגע אליה, נכון? בעקבות מה שאת אמרת לי, אני חשבתי על זה, ואני הגעתי למסקנה שאני לא מסוגל לסלוח לה על מה שקרה עם תומר רק בגלל שאני רוצה אותה. לא הבנתי את הקשר. אם אתה עדיין משום מה רוצה אותה, זה דווקא טבעי שכן תסלח, לא? נכון, אבל אם אני אסלח לה, היא תחזור אליי, ואז אני בעצם לא ארצה אותה שוב, את מבינה? אני כמו... קובי, אני חייבת להגיד לך שאתה עושה את הדבר הנכון שאתה מתנתק מריקי. גם כל העניין שהיא שיקרה לך, וגם הבעיה הנפשית שלה, וגם הדברים שסיפרת לי על עצמך אתמול. לא יודעת, יש לי תחושת בטן חזקה שאתה פשוט צריך להיות לבד עכשיו. תחשוב על זה. היית עם לי התקופה ארוכה, מיד אחרי זה קפצת לתוך הקשר ההרסני עם ריקי. לא השארת רגע זמן לעצמך. להיות עם קובי לבד. זמן לגלות באמת מי אתה ומה אתה רוצה. תאמיני לי שאני הבנתי מי אני. אני העתק של אבא שלי. מבינה? קיים בי איזה צורך להתחיל עם כל מה שזז. מה זאת אומרת? גם איתי, למשל, אתה מרגיש צורך לפלרטט עכשיו? אל תהיה נבוך, קובי. זה חשוב שתענה לי בשביל הטיפול. תבין, מה שקורה כאן בחדר זה מיקרו-קוסמוס של החיים שלך בחוץ. אין לך מה להתבייש ממני. אתה מרגיש צורך להתחיל איתי? אני לא יודע, אבל זה יכול לקרות. למה? למה? אישה מושכת. מה מושך אותך בי? מה, לתאר לך? כן, תתאר. העיניים שלך, השפתיים, מאוד נשית, את יודעת, את מאוד מפתה.
מה היית רוצה לעשות לי? אני רוצה לעשות לך. קורא לך את החצאית, אני יודע, מצמיד אותך לשיטה. אוקיי. אז ניפגש מחר? זהו. גמרנו. זה לא צריך להיות שעה? לא בפגישה הראשונה. נתראה מחר, קובי. תודה. ביי. אוי, לא, שירן. מה? תראה, את באמת בחורה חמודה, אבל אני לא נמשכת לבחורות. אני לא בקטע הזה. סליחה? זה מאוד מחמיא לי, אבל אני צריכה להיות כנה איתך. אולי תרגי, לא דיברתי עלייך. אז על מי דיברת? לא משנה. נו, שירן, התחלת לספר, אז תמשיכי כבר. אבל ראיתי איך הגבת. קצת נבנתי, אל תהי רעה. טוב. אני חושבת שאני מרגישה משהו אל רותם. פשוט תצאי מחשבה מהראש. תצאי לי מהראש. תצאי מהראש שלי. את לא שלי. את לא שלי. אין. תצאי לי מהראש. פשוט. תצאי. מה את עושה כאן? אני יודעת הכל. מה את יודעת? זה בגלל אמא שלך, נכון? מה את מתכוונת? זאת היא שאמרה לך לעזוב אותי. אני יודעת שזאת היא שלא רוצה שנהיה ביחד. זה לא זה. אבל זה חייב להיות. איך זה לא? אז מה כן? תגיד לי כבר מה כן. ליה. אני יודעת שאתה אוהב אותי. אין, זה לא יכול להיות שזה סתם ככה. אתה אוהב אותי. לא. מה לא? לא, אני לא אוהב אותך. לא נכון. זה לא נכון. אני יודעת שאתה משקר. אתה משקר. די כבר. ליה, את לא מבינה? את לא מבינה מה אומרים לך? לא רוצה אותך. לא אוהב אותך, ליה. פשוט לא אוהב אותך, תביני את זה. ירון, איך אתה מסוגל להתנהג אליי ככה? כל מה שהיה בינינו. מה היה בינינו? לא היה בינינו כלום, את לא מבינה? לא היה בינינו כלום, ליה. את יודעת כמה כמוך היו לי? 1000! את בסך הכל עוד בחורה שרציתי להכניס למיטה, והצלחתי. זה הכל. למה את חושבת שאת מיוחדת, תגידי לי? למה את נדבקת? מה יש לרצות בך בכלל? תעשי לי טובה, תסתובבי ותעופי מכאן, טוב? תעזבי אותי בשקט, תפסיקי לבוא הנה ולהציק לי. אין לך טיפת כבוד עצמי? את לא מבינה מה אומרים לך? לא רוצה אותך, לא רוצה אותך. תעופי ואל תחזרי יותר.
שקוראים לו תקווה.